זה מרתק בספר הקדוש, הכוזרי. מת רבנו יהודה ורבי שמואל הלוי, זכותו הגן עלינו, אמן. המכונה גם אבן מרואן אבו חסן הלוי. זה השמו הערבי, מה אני אעשה? עכשיו, אנחנו בכוזרי מאמר ראשון. אם אני לא טועה, בפסקה סמך אלף, לא סיימנו. יש מישהו שמתנגד? סמך אלף הגענו? איתן, מה הגענו? טוב. אמר החבר, דבר זה היה מחליש את אמונתי. אילו הייתה לאנשי הודו במיין זה שיטה מקובלת או ספר שהסכים עליו כל העם ללא מחלוקת. אבל דבר כזה הלא איננו איתם. כלומר, הטענה של מלך כוזר, טענה מוזרה, תגיד, זה לא מפריע לך שבהודו מדברים על מיליון שנה של היסטוריה? כן, זה מה שהוא שואל כאן בפסקה סמך. אני מזכיר לעצמי, פסקה סמך. ואיך לא תחלש אמנתך במניין דבריית העולם? על ידי מה שיסופר על אנשי הודו, כי יש להם מסורות ומנהגים הקיימים לפי מה שהם חושבים לברור, אלף אלפי שנים. לכאורה אמרנו ש... רגע, משהו לא ברור, אני יכול לעזור, מה? אנחנו במאמר ראשון, פסקה סמך א', לא יודע, באיזה מהדורה יש לך? אם זה המהדורה שלי, זה עמוד יוטט, מה? אין, בהדורה זה בן שמואל. עכשיו, השאלה היא, למה השאלה? כן, מה אכפת לנו מהשאלה הזאת? שאלה מצחיקה. הרי אתה אומר שהעולם הוא בין כך וכך אלפי שנים. יש מישהו אחר, שאומר שהעולם הוא בין מיליון שנה. לכאורה, מה אכפת לנו? מה זה משנה מיליון שנה או אלפיים שנה? בכל מקרה, שנה הבאה זה יהיה מספר אחר, לא? תמיד שואלים אנשים בין כמה אתה. לכאורה, התשובה היא חסרת משמעות, עוד שנה זה יהיה משהו אחר. כן. יכול להיות, אבל אני קודם כל רוצה להבין למה הקושיה. מה קשה בזה שהעולם, לפי אנשי הודו, יש לו מיליון שנות היסטוריה? אז מה? זה לא לפי הספירה שלנו, אז מה? הרי בכל מקרה, גם לפי הספירה שלך, עוד מיליון שנה זה יהיה מיליון. נכון? אז כך שלכאורה גיל העולם, זה לא צריך להיות בכלל נושא שמעניין את המאמין. מה שכן מעניין זה אם העולם נברא או לא נברא. אבל לפני כמה זמן נברא, אם כך וכך אלפי שנים, או מיליון או מיליארדי שנים, מה אכפת לך? ברור? זאת השאלה. הדתיים לחוצים בסדר, אבל התורה. האם התורה רואה בזה בעיה? לכאורה זה בכלל לא מעניין אותנו, בין כמה העולם. ולכן לא מובן למה מלך כוזר עושה מזה עניין, ולא עוד, אלא שהחבר עונה לו ברצינות. מובנת השאלה שלי? התשובה היא שמה שחשוב זה לא בין כמה העולם, כי זה באמת לא מעניין, אלא בת כמה ההיסטוריה. זה משהו אחר לגמרי. זה מה שאולי רצית אתה לומר. כן, אני רוצה להסביר את הנקודה הזאת. אם אתה אומר לי, תשמע, לפני 4 מיליון שנה היו פה דינוזאורים. בסדר. דינוזאורים לא לומדים תורה. הם אפילו לא גויים. נכון? מה אכפת לך ש... מה? לא הכרת. לא הכרת, כן? אבל אני לא פגשתי דינוזאור ש... גם לא מצאנו אפילו דינוזאור שמאלני. לא מצאנו. כלומר, לכן אפשר לומר, זה באמת מחוץ לספירה המעניינת אותי. בפוליטיקה, כן, זה נכון. כן, הפוליטיקה הישראלית יש כמה דינוזאורים, זה נכון. עכשיו, לעומת זה, גם האדם הקדמון, סך הכל האדם הקדמון, הוא אפילו לא יודע להדליק גפרור. מה? אדם שלא יודע להדליק גפרור, מה? תשבצים הוא לא יודע לפתור. אז מי שלא יודע לפתור תשבצים, הוא לא בעניין בכלל. מתי זה מתחיל להיות מעניין? אומרים חז"ל, שיטה אלפי שנה ועלמה. ההיסטוריה שלך זה 6,000 שנה. 6,000 שנה? זה מעניין. עכשיו, מה קורה ב-6,000 שנה?
בתור הששת אלפים שנה האלה, יש איזה מהלך היסטורי שהתחיל ושצריך להצליח. התחיל לפני כך וכך אלפי שנים, ואוטוטו צריך להצליח. מה יהיה אחר כך? עוד מיליוני שנים? גם זה תעזוב אותי, זה לא משנה, איך אומר הרב קוק? הבורסה לא משתנה בגלל זה. זה שהשמש עתידה לכבות. כן? יש מרצה שאומר, רבותיי, עוד מיליארד שנה השמש תכבה. אז אחד שמה מודאג מאוד, אומר, אמרת מיליארד או מיליון? כן? זה לא מעניין אותנו. אבל הששת אלפים שנה האלה, הם חשובים לנו. עכשיו, מה אומר לו הכוזרי בשם אנשי הודו? הוא אומר, יש היסטוריה עם מנהגים וזיכרונות של מיליון שנה. או זה אופי אחר לגמרי להיסטוריה. מדוע? כי, איך אומרים, ששת אלפים שנה, זה קומפקטי. נגיד, סתם אדם חי 70, 90, 100 שנה. והרבה אנשים הכירו את הסבא שלהם. והרבה אנשים שהכירו את הסבא שלהם גם מכירים את הנכדים. אפשר לומר שמרחב ההסתכלות על העולם שלי זה משהו בסביבות 100-120 שנה. שבתוכם הפעולה שלי עשויה לשנות משהו משמעותי בעולם. זה אפילו לא בטל ב-60, כן? 100 שנה זה בטל ב-60, לעומת 6,000. אבל קצת יותר מ-100 שנה זה כבר לא בטל. דבר חשוב לא בטל. אבל אם אתה אומר מיליון שנה, זה מייאש. למה? כי זה אומר, גם אם אתה תשנה את כל התרבות האנושית כולה, עוד 10,000 שנה, אף אחד לא יזכור את זה. ותגיד שעוד 10,000 שנה יזכרו. עוד 200,000 שנה בטוח לא יהיה לזה משמעות. זאת אומרת שאם מה שאני עושה הוא חסר משמעות בקנה מידה היסטורי, אז גם עכשיו זה חסר משמעות. אין משמעות להווה. זאת הטענה של מלך כוזר, בשם אנשי הודו. עד כאן מובן? לכן זה כן חשוב מה שאומר, איך לא תחלש אמונתך במניין לבריאת העולם על ידי מה שסופר על אנשי הודו, כי יש להם מסורות ומנהגים הקיימים לפי מה שהם חושבים לברור אלף אלפי שנים. ברור? עכשיו זה הרבה יותר מובן. שאלה קטנה. האם לפי היהדות יש דבר כזה גלגול נשמות? מחלוקת, נכון? אבל לא יודעים פגלי, כן. נגיד באוצר הדעות של היהדות יש דבר כזה גלגול נשמות. מתי מדברים על זה? לא מדברים על זה, נכון? זה סוד. וכשמישהו מדבר על גלגול, הוא לוקח אותך הצידה, אומרים בלחישה, אתה יודע, יש גלגול פה, שם, אל תדבר על זה. בהודו, כן, נכון, בהודו, בארוחת בוקר, תגיד, אתה זוכר שלפני 42 גלגולים, הלוויתי לך 100 רופיות? מה מזה? אומר, אין בעיה, עוד 34 גלגולים, אני מחזיר לך. זאת אומרת, זה השיחה של ארוחת בוקר. מה התוצאה? אין משמעות להווה. ברור? ההווה חסר כל ערך. ממילא יש עוד הרבה גלגולים. היה יהודי אחד בשם עזריאל קרליבך. הוא היה דתל"ש שהקים את עיתון מעריב. עזריאל קרליבך. היה בן דוד של רב שלמה קרליבך. והוא כתב ספר בשם הודו. אתם יודעים על מה זה? על הודו. והוא מספר שם על הביקור שלו אצל ראש ממשלת הודו, ששמו היה נרו. היה מיד אחרי מהטמה גנדי. הוא היה ראש ממשלת הודו הצעירה, אחרי שהבריטים הלכו. ואז הוא מדבר עם קרליבך על הבעיות של הודו. אתם יודעים, בעיות של הודו אפשר למלא ספרייה שלמה. רשימת הבעיות שיש בהודו. ואז קרליבך שואל אותו, אז מה לעשות? ואז נרו מסתכל עליו ואומר, רואים שאתה לא הודי.
הודי היה שואל, מה להיות? וככה מסתיים הספר. זאת אומרת, מה זה מה להיות? איך לחוות את זה? לא מה לעשות, מה לעשות? בכלל זה חשוב מה עושים? בעוד שכל העניין של היהדות זה בנוי על המשמעות הקרדינלית של ההיסטוריה. לכן, הניגוד עם הודו כל כך חריף. עד כאן מובן? יש שאלות על זה? קרדינלי, שזה נקודת הכרעה. שם הכל מוכרע. דת הרמב״ם שמה? שאין משמעות להיסטוריה. דת הרמב״ם היא שאין משמעות להיסטוריה. אולי זו דת הרמב״ם, אז זה בטוח לא דת רבי יהודה הלוי. בסדר, הלאה. אתה מדבר שמושג ההיסטוריה שונה בין היהדות לבין הודו, ועכשיו אתה מביא לי את יובל נוח הררי, גוף שלישי, אז אתה תחליט. לא, אז כן, אני חושב שהמושג ההיסטוריה שונה, אני מדברים גם על פחי ישראל שונה. זה המחלוקת. טוב, יובל נוח הררי חשוד באי הבנת ההיסטוריה. בסדר? ולו רק בגלל שהוא אמר, שאלו אותו מדוע הוא לא הזכיר את עם ישראל בספרו, אז הוא אמר כי לעם ישראל לא הייתה השפעה על ההיסטוריה. אחר כך, יכול להיות שעכשיו הוא הלך לי לקבל שיעור בלוגיקה, אבל בינתיים זה מה שהוא אומר. עם ישראל לא הייתה לו השפעה על ההיסטוריה. שאלו אותו, ומה אתה אומר על הנצרות והאסלאם? הוא אמר, זה כמו הניוטון לעומת האימא של ניוטון. אי אפשר לייחס לאימא של ניוטון את ההצלחות של ניוטון. זה האימא של, נכון שבלי האימא שלו הוא לא היה קיים, אבל ההישגים שלו זה הישגים שלו. כמו כן, הנצרות והאסלאם לא היו קיימים בלי היהדות, זה נכון, אבל זה לא הישגים של היהדות. עד כאן דברי קודשו. כמשיח לפי תומאו. אבל זה טעות חמורה מאוד. בגלל שניוטון, עם ההישגים שלו, מעולם לא טען שהוא אימא שלו. מה שאין כן הנצרות והאסלאם, שטוענים שהם האימא. שהם תפסו את מקומה. אז מכאן לחשיבות של האימא. בסדר? אם 3 מיליארד בני אדם טוענים שהם עם ישראל, אז כנראה שעם ישראל זה חשוב. אני מבין. טוב, אמר החבר, דבר זה היה מחליש את האמנתי אילו הייתה לאנשי הודו במניין זה שיטה מקובלת או ספר שהסכים עליו כל העם ללא מחלוקת. אבל דבר כזה הלא איננו איתם, להפך, האומה המחזיקה במניין ההוא היא אומה שאין איתה מסורת ואין אצלה בירור עניין לאמיתתו. כלומר, אם אתה שואל את ההודי, האם יש לך תיעוד היסטורי למה שאתה אומר, הוא מתפוצץ מצחוק. הוא אומר, אנחנו בכלל לא רגילים לעשות דברים כאלה. תיעודים ותיארוכים. עד כדי כך, שאנחנו לא יודעים מה התאריך והתקופה שבהם נכתבו הספרים של ההודים. לא הוודה, ולא האופנישד. עכשיו, יש לפעמים כמה ספרים שיכולים לדעת מתי הם נכתבו, למשל כמו באבד גיטה, לא בגלל שהספרים תורכים לציין מתי הם נכתבו, אלא בגלל שבאופן עקיף מוזכר שם איזשהו מושל שאנחנו יודעים את זמן קיומו בגלל שהוא מקביל לאיזה מושל יווני מאותה התקופה שעליו אנחנו יודעים. ברור? זאת אומרת, זה עקיף שבעקיף. את ההודי זה לא מעניין. ברור? אז מה שהוא אומר כאן,
בדבריהם על המניין, הם אומרים מיליון שנה. מה הם מתכוונים? מתכוונים הם רק להכעיס את בעלי הדתות. זאת אומרת, לבוז לדתות. כשהם, שהם מכעיסים אותם בפסילי אליליהם ולחשיהם ובתחבולותם המועילים להם לפי דעתם, לדעתם, בזים הם לכל האומרים כי יש בידם כתבי קודש מאת האלוה, והם עצמם אין להם כי עם ספרים מועטים שחיברו יחידים מבני אדם, אשר יאמין בהם רק מי שדעתו קלה. ספרים שאין מדרגתם ככתבי ההצטגננים, והם הכוללים תאריכים של רבבות שנים. או כספר עבודת האדם הנבטית, בו הוזכרו שמותיהם של ינבושד וציגריד דדואנה, של דברי הספר היו לפני אדם הראשון, ינבושד נאמר שם, היה רבו של אדם הראשון, וכיוצא באלה. מה זה ספר עבודת האדמה הנבטית? זה ספר שהיה מסתובב בימי הביניים, שבו יש הרבה מאוד מסורות על מנהגי עבודה זרה קדומים וסיפורי עבודה זרה קדומים. ושם מוזכר גם אפילו אברהם אבינו. עכשיו, הספר הזה, ספר עבודת האדמה הנבטית, הוא כנראה זיוף, שנכתב על ידי אדם בשם אבן וחשייה, במאה השמינית. הרמב״ם חשב שהספר הזה הוא ספר אותנטי, ולכן הרבה מטעמי המצוות הוא הסביר על פי מנהגי עבודה זרה המוזכרים בספר הזה. השאלה שעומדת עד היום הזה לדיון אצל החוקרים, נכון שאבן וחשייה הוא הזייפן, אבל הוא משתמש בחומרים עתיקים או לא? במידה והוא השתמש בחומרים עתיקים, אז יוצא לפי זה שיש לנו עדויות על מנהגי עבודה זרה הקדומים והסברים לכמה מצוות של התורה. בסדר? תאמין מצוות. בכל מקרה רואים כאן שרבי יהודה הלוי לא מתייחס אל הספר של אבן וחשייה כמשהו משהו. הוא אומר, זה שטויות, אגדות, ינבושד, ציגריד ודואן. בסדר? למרות שאכן, סביר מאוד, שהיו אנשים עוד לפני האדם הראשון. נכון? קין אומר, והיה כל מוצאי יארגני. ממי הוא מפחד? הוא מפחד מאנשים שיהרגו אותו. זה היה? הלכת לפי רש"י. צאצאים. אפשר צאצאים, גם כן ברש"י. היה יותר פשוט, הוא מפחד. והאדם ידע, וידע קין את אשתו. מאיפה היא באה? איפה היא צצה פתאום? אז היו אנשים בפני, זה בסדר. אבל זה לא משנה לנו. התורה לא מתחילה מהעובדות הביולוגיות, סוציולוגיות, היסטוריות, אלא היא מתחילה מההכרה המוסרית הראשונה. ההכרה המוסרית מתחילה באדם למשפחת הראשון, בעלה של חווה למשפחת הראשונה, תעודות זהות 0001 ו-00002. בסדר? טוב. אמר הכוזרי. אז זה, עד כאן זה ברור? יש שאלות על כל זה? מה? מה? נכון. נו, אז מה השאלה? בקשר למה ש... ניוטון ואימא שלי. כן, יובל הררי, נו, אז מה? מחזק, אני לא ש... מחזק את מה? את מה שאני אמרתי או מה שהוא אומר? כביכול, את מה שהוא אמר. למה? הוא אומר, עד רבה, אם יש טענה פנימית בתוך היהדות על זה שלא מילאנו את התפקיד של הנצרות והאסלאם, משהו שיש שייכות לנצרות ולאסלאם. בסדר? עד רבה, זה אותה משפחה. שמת לב שהיהודים, רוב היהודים במשך ההיסטוריה היו או בארצות האסלאם או בארצות הנצרות. למה? כשאתה נשאר במשפחה יש משהו שומר עליך. זה המשפחה. טוב. אמר הכוזרי, אז אני יכול להמשיך?
טוב, בסדר, בסדר. אמר כוזרי, עד כמה שטענתי עליך, מהמון נבער מדעת ומבני אדם שאין אצלם הסכמה על ידי האחת, צדקת בתשובתך. כאילו, זה... אתה מוכן לסגור את הדלת? זאת אומרת, הודו נמצאת במרחב גיאוגרפי רוחני שמפקיע אותה מהמרכזיות של המחשבה. היא אומר ככה, הודו היא היום כמין מעבדה לכל רוחניות שבעולם. כל דבר שאפשר לחשוב, מישהו בהודו כבר חשב אותו. לא סתם חשב אותו, עשה מזה דת. כמות הדתות שם, לא, היא עולה על כל דמיון. כן. מי זה הם? הם בתחושה שהם בראשית של המחשבה האנושית. הכל אפשרי. הרי אתה יודע, יש דבר מאוד מעניין. כל דבר שעבר דרך הודו קיבל צבע הודי. אפילו האסלאם. הרי הניגוד בין האסלאם לבין ההינדואיזם הוא ברור, נכון? זה עבודת אלילים, זה אמונת ייחוד, לא מסתדר, נכון? אז תדע לך שכאשר המוסלמים כבשו את הודו, הם הוציאו מטבעות. עכשיו, על מטבע שהמוסלמים היו טובים בכל מקום, הם כותבים אללה אללה ומוחמד רסולה, נכון? שזה אין אל, אלא האל, מוחמד שליחו. עכשיו, במטבעות בהודו הם כתבו הבלתי נתפס הוא אחד, מוחמד הוא אבטר שלו. אז אי אפשר היה להגיד את זה אחרת. הבלתי נתפס הוא אחד, מוחמד הוא אבטר, כמו הופעה שלו. כי הודי לא היה מבין משהו אחר. אפילו הבודהיזם לא החזיק מעמד שם. טוב. יותר מזה, אפילו הנצרות נכנסה להודו וקיבלה פרשנות הודית. שמים את ישו עם קרישנה ועוד כמה חבר'ה ככה ביחד, יש כמה מזבחות. זאת אומרת, איפה זה בא? זה השורש נשמה של הודו, לא יודע, ככה זה עובד, לא? מה, זה בגלל לא, אני חושב שזה משהו שכתוב ככה אלכסנדר, ככה כתוב במדרש, שאלכסנדר כבש את הצפון, את הדרום ואת המערב, ואת המזרח לא כבש. זה לא כבש. אז יש בויקרא רבה, נדמה לי שהמזרח משם תחילת האורה. האור מתחיל משם. אז זה כל הזמן בהתחלה. לא, צריך להבין ככה, טוב, זה כתה נכנס לסוגיה מאוד מאוד רחבה, מה זה מזרח ומה זה מערב, ומה התפקיד של עם ישראל במזרח, מה התפקיד של עם ישראל במערב, בסדר? שזה סוגיה רחבה, אני רק אביא לך פסוק אחד, ומזה נגמור. פסוק בספר ישעיהו, פרק נ"ט, פסוק י"ט, נכון? זוכר? לא זוכר? טוב, אני אזכיר לעצמי, כי אתה כבר בטח יודע. ויראו ממערב את שם השם, וממזרח שמש את כבודו. כי יבוא כנהר צר, רוח השם נוססה בו, ובא לציון גואל. בסדר? טוב, תתבונן בזה. יש לי כמה שיחות, זה אפילו באתר, מזרח ומערב. טוב. אמר כוזרי, פסקה סמך ב'. עד כמה שטענתי עליך מהמון, נבער מדעת ובני אדם, ובני אדם שאין אצלם הסכמה לידי האחת, צדקת בתשובתך. אולי, מה תענה בדבר הפילוסופים? כשאומרים, הפילוסופים זה הכוונה אריסטוטלים. אבן סינה, אבן אלקינדי, החברה, כן? אשר הגיעו בחקירה וביעיון. למדרגות שהגיעו.
והם הלא הסכימו לדעה בדבר נצחיות העולם וקדמותו. והנצחיות הלא אינה עניין לעשרות אלפי שנים או לאלפי אלפים, כי דבר שאין לו סוף. כלומר, בסדר, 2,000, 3,000, מיליון, אני מבין, מיליארד, מבין. אבל מה תעשה אם אין סוף? והפילוסופים הרי הגיעו למסקנה שהעולם הוא אינסופי, גם בעבר וגם בעתיד. איך תתמודד עם זה? בסדר? מה זאת אומרת, איך תתמודד? יכול להגיד, אני לא מסכים איתם. אבל הנחת היסוד של השואל, של מלך כוזר, שהפילוסופים הוכיחו את זה. איך הוא יודע שהם הוכיחו? הוא קרא את זה בעיתון. כן? כמו שלפעמים כתוב בעיתון, הוכח מדעית ש... הלכת, בדקת? קראת את הדוקטורט, קראת את המאמר? לא. אבל עבור ההמון, האמירה המלומדת מפי מלומד שדבר הוכח, היא מספיקה, נכון? עושה רושם. זה בדיוק נגד זה שרבי יהודה הלוי נלחם. כלומר, נגד ההלך רוח הזה, שמתרשם מסגנון, ולא בודק את הדברים לגופו של עניין. בסדר? אמר החבר, ואל הפילוסופים מלוו בטענות. הועיל והם אנשים שלא קיבלו חוכמה או דת בירושה. שהרי הם יוונים. פעם ילדה אחת במשפחה שלי אמרה לי, אנטיוכוס היה רשע. זה בגלל שהוא היה יווני. אז זה נשמע ככה גם כן, נכון? הם יוונים, אז ויוון הוא מבני יפת, יושבי הצפון. ואילו החוכמה הבאה בירושה מאדם הראשון, זאת אומרת, החוכמה מחוזקת על ידי העניין האלוהי, עברה מאדם רק אל זרעו של שם, שהוא בחיר בן אנוח, ומאז לא פסקה ולעולם לא תיפסק מבחירי אנוש אלה. אז קודם כל פה יש הבחנה בין סוגי חוכמה, חוכמה גיאוגרפית. מאוד מעניין, לא? או אנתרופולוגית. אם הוא יווני, אל תצפה ממנו. מה זה הדבר הזה? מה, 2 + 2 זה שווה 4 במדינה מסוימת ושווה 5 במדינה אחרת? או שיש הוכחה, או שאין הוכחה. כן? הייתה טענה של הנאצים, ממח שמם וזכרם תפו עליהם, שיש דבר כזה מדע יהודי. כן? יש תיאוריות מדעיות יהודיות. אבל אנחנו יודעים שזה שטויות. מדע זה מדע, לכאורה. כן? אז מה אתה אומר מדע יהודי? אז גם פה אתה אומר מדע יווני. אבל זה מדע. כן, איך אמר הרמב״ם? מוסמא לחק מן קאלהו. מושמע האמת ממי שאמרו. אז אם זה אמת, זה אמת. כן, זה קצת מוזר, נכון? נכון, דברי רבי דלי. דבר נוסף, המשך הדברים שהוא אומר, לכאורה זה סותר את דברי עצמו בצורה בוטה מאוד. למה? הוא אומר, אשר ליוונים לא הגיע אליהם החוכמה, כי אם לאחר שניצחו את האומות אשר נלחמו בהם, כי אז הוא עתקה החוכמה אליהם מן הפרסים, אשר קיבלו מן הכסדים. אז היא כן עברה אליהם. מה אתה אומר לי שלא עברה? הם כבשו וזה עבר אליהם. נכון? יש פה שתי קושיות, נכון? רק אז קמו הפילוסופים המפורסמים במלכות ההיא. ועוד, מיום עבור המלכות לרומא, לא קם בין היוונים, אף פילוסוף מפורסם יחיד. הם הצליחו לייצר לך את פיתגורס, את אפלטון, סוקרטס, אריסטו, ואחר כך, פלופ, שום דבר. נכון? מי יש לך גדול אחרי זה? מה, תיאופרסטס? זה לא בשיעור קומה. כן. מה? לא, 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 לא. היוונים ניצחו את הפרסים לפני אלכסנדר. הם עדפו אותם. לא כבשו, לא באו, לא כבשו, הם לקחו את משהו שלהם. רק גרמו להם, לא... זה אפשרי, אף על פי שאם תקרא את קסנופנס,
מה? אבל פיתגורס זה הזמן ש... רגע, קסנופנס. הוא מדבר על זה שהיו גדודי יוונים, שהיו מעלים מלאכים או מורידים מלאכים מלכות פרס. עוד לפני כל הסיפור הזה. כן, מה אתה אומר? שפיתגורס זה לא אמור להיות בזמן של עזרה כזה? כן, זה נכון. לא, פיתגורס זה לפני עזרה. פיתגורס. טלס גם, נכון, אז יש פה לכאורה משהו לא מובן, אז אתם מקשים עוד קושיות, נכון? בסדר, מקבל. אבל צריך להבין מה שכתוב כאן, זה לא, הוא לא סתם כתב את זה. חוץ לזה שרב יהודה הלוי רואים שהוא ידע טוב מאוד פילוסופיה, היסטוריה של הפילוסופיה, זה לא סתם. אלא שהוא רוצה לומר כזה דבר. יש, מה? יפה, כל זה, קצת תראו. כבשו אומות, זה נכון, כלומר, אתונה נהייתה חזקה, זה, ליגת דלוס, אחרי זה, ואז הם קיבלו את החוכמה מהפרסים. אולי, בסדר. אם כי זה, מבחינה היסטורית, יש כמה קושיות, בכל זאת, אני יודע, טלס, לא נראה לי שהוא חי בתקופה של עוצמה. אולי, תגיד, מלחמת טרויה. כן, נכון, אפשר להגיד. אולי הוא מדבר על... אולי. לא יודעת כמה הידיעות שלו. טוב, בכל מקרה, מה הוא רוצה לומר? יש הבחנה בין חוכמה מועתקת לחוכמה מונחלת. מה זה חוכמה מונחלת? אדם לומד בישיבה. הרבה זמן, הוא בא במגע עם תלמידי חכמים, עם ראש הישיבה, מתחתן עם הבת של ראש הישיבה. קיצור, הוא בפנים, הוא בתוך העסק. אחר כך, הוא בעצמו הופך להיות ראש הישיבה של הדור הבא. שואלים אותו, מאיפה החוכמה שלך? תשמע, אני שימשתי תלמידי חכמים, אני בפנים. לעומת זה, מגיע צוות אנתרופולוגי מאוניברסיטה בחוץ לארץ, ויושבים שנה שלמה בתוך הישיבה, רושמים כל דבר שמתרחש, עושים מזה דוח, אב קרס, אלפי עמודים, מעבירים את זה לפרינסטון, ועכשיו אומרים, בואו נקים ישיבה. זה לא ילך. גם אם אתה היית הרבה זמן שם, אבל אתה לא מבפנים, אתה מעתיק. עכשיו, יכול להיות שהיוונים קיבלו הרבה ידיעות של החוכמה מן המזרח, כפי שהם בעצמם מעידים, אבל בלי להפוך בעצמם לחכמי המזרח. הם מתרגמים דרך מסננת יוונית את הידיעות שבאות מן החוכמה. הדבר הזה נאמר במפורש על ידי אחד היוונים, בלי לשים לב. שמו היה קליארקוס, נכון? קליארקוס היה תלמיד של אריסטו, לא? והוא מספר על פגישה שהייתה בין אריסטו לבין חכם יהודי, ושמו שמעון. לפי הזמנים, יש אפשרות שמדובר בשמעון הצדיק. שמוזכר במשנה. וקליארקוס אומר שאריסטו מאוד התרשם מהיהודי הזה, שהיה מלומד כל כך בכל חוכמה, שאפשר היה לחשוב שהוא אחד היוונים. כלומר, מה הקריטריון של הערכת אדם? התאמתו לדגם האנושי היווני. זה בדיוק מה שכתוב כאן. יש גם במאה ה-20 היו דברים כאלה. אנשים, פילוסופים גדולים במערב, שהחליטו ללמוד את התלמוד, והפכו את התלמוד לספרות המעשירה מאוד את הפילוסופיה הגרמנית. כלומר, זה, תראו איזה מחשבה יש כאן, איזה אתיקה. כאילו שהחכמים של התלמוד עסקו בפנומנולוגיה.
הם לא עסקו בפנומנולוגיה, הם עסקו בתורה. בסדר? אז תגיד, אבל יש הקבלות, זה דומה. כן, אז זה רק דומה, זה לא זה. כן. מה? תשאל אותו מה הוא חושב, לא יודע. טוב, אז מה? אני לא יודע. אני רק יודע שראשוני הפילוסופים ביוון אומרים שחוכמתם באה אליהם מן המזרח. זה מה שהם אומרים. עכשיו, פיתגורס בוודאי מסכים לזה. אמפדוקלס, כל ה... אגב, יש גם בספר אטימאוס. מה הוא כותב שם, אפלטון, באטימאוס? הוא מספר, יש לי סיפור לספר לכם, ששמעתי כשהייתי צעיר מסולון כשהוא היה זקן. וסולון, כשהוא היה זקן, סיפר שכשהוא היה צעיר, הוא הלך למצרים ושמע שיחה של זקני מצרים. שימו לב, תמיד הדגשה על הזקנה. ו... כשישבתי בין זקני המצרים, פתח הזקן שבכל הזקנים, ואמר, אתם היוונים ילדים. בסדר? עכשיו, מי כותב את כל האמירה הזאת? יווני כותב את זה. כלומר, מה הוא רוצה לבטא? את התחושה שיש ליווני שהוא נולד לעולם חדש, ושנקטעה השרשרת של המסירה. זה בדיוק מה שאומר כאן רבי יהודה הלוי. הם אומרים שזה קדום, שבקדומים, שיש להם, שאצלם שום דבר לא זז, ולכן הם זוכרים דברים אלפי שנים, ואתם היוונים זוכרים מבול אחד, לנו שבעה מבולים. ככה הם אומרים. כן. לא יודע, לא קראתי, לא יודע על מה הוא מדבר. תראה לי, נוכל לדבר. בינתיים אני לומד רבי יהודה לוי. זה מה שאני יודע. כן. אז הוא בעצם כתוב שמקום החוכמה הוא מהתורה. לא, זה לא מה שהוא אומר. איפה זה כתוב פה בתורה? איפה ראית את המילה תורה בכלל פה? העניין האלוהי. העניין האלוהי? או, העניין האלוהי לפי רבי יהודה לוי זה לא מתחיל מהתורה, זה מתחיל מהדבר הראשון. בסדר? נכון. לא, של המזרח, באופן כללי. לא, יש כאן, זאת אומרת, האדם הראשון והחוכמה מתלבטת. כן, האדם הראשון זה הראש של שם. איפה כתוב עם ישראל פה? לא כתוב ישראל. החוכמה השמית. המרחב השמי הוא המרחב שבו צומחת החוכמה האמיתית. זה החוכמה שעברה אל היווני. כן, אז הוא עתקה אל היווני. בסדר. משהו. עכשיו נשאלת השאלה, בסדר, הבנו את כל הדברים האלה, זה נחמד, אבל עדיין יש פה שאלה, מדובר במדע. הרי מה אמר המלך? הם הוכיחו שהעולם קדמון. אמר כוזרי, וכי דבר זה לא מחייב אותנו, כי לא נאמין לאריסטו בחוכמתו. המשפט הזה הוא משפט אבסורדי לחלוטין. איך אפשר להאמין במדע? מדע הוא לא נושא של אמונה. אתה יכול לבדוק. אתה יכול לבדוק, כן, אבל אני לא למדתי מה שצריך כדי להבין את זה. בסדר, אבל אם תלמד תצליח. כלומר, אין פה סודות. אם אתה טוען שזה מדעי, כל אדם יכול לבדוק את זה. אבל כאן המלך מדבר בשפה של האיש שקורא ספרות פופולרית למדע של סיינס או של נשיונל ג'אוגרפיק. נכון? לא שומע. אמר חבר, אמנם כן. אתה בכלל לא מבין על מה אני מדבר. רק מתוך שלא הייתה בידו קבלה נאמנה מאנשים שדבריהם נאמנים עליו. התריח אריסטו את שכלו ואימץ מחשבתו בחקירה על ראשית העולם ועל סופו. קשה היה לו לצייר לעצמו כי יש לעולם ראשית.
כשם שקשה היה לו לצייר לעצמו, גם התקדמו את העולם. ורק בעיונו המופשט הכריע לצד ההיקשים הנוטים אל הקדמות, ולכן לא ראה צורך בדבר לשאול לדורות שהיו לפניו, ולא כיצד התייחסו בני אדם. אולם, אילו היה פילוסוף בן אומה, שדעות אמיתיות עוברות בה בקבלה כמפורסמות של נדחותה, היה משתמש בהיקשיו ומופתיו לחזק את האמונה בעולם, בעולם נברא, על כל הקשיים אשר בא כדרך שעשה, בבוא לחזק את הרעיון בדבר קדמות העולם, רעיון מתקבל פחות על הדעת. כלומר, מה שאומר... מה? בדיוק. עכשיו, בעצם מה שהוא אומר כאן, רבי יהודה לוי, הוא הדבר מעניין, שאם אריסטו היה נולד יהודי, הוא היה הרמב״ם. הוא היה הרמב״ם. והיה מוכיח שהעולם נברא. מה עשה הקדוש ברוך הוא אחרי שרבי יהודה לוי כתב את זה? הרים את הכפפה, הוריד לעולם את נשמת הרמב״ם, עשה את אריסטו יהודי. בסדר? אמר הכוזרי, וכי איזו הכרעת... מה? בכל זאת, זה מביא קושייה על כל הרבנים הגדולים שהתגיירו, שנהיו יהודים והפכו להיות תלמידי חכמים גדולים. עכשיו, לפי מה שנאמר פה, לפי שורש נשמתם, הם נוטים לכל מיני דברים שהם לא. מה עם הניצוץ? הרי ויצר לו שמה יהרוגו את אחרים. מי זה אחרים אומרים? רבי מאיר. אז רבי מאיר נמצא בעשיו. ראיתי פניך הכירות פני אלוהים, נכון. זה אצלנו, לא היו אנשים שהגיירו מהאומות. זה שאלה גדולה, למשל שואל, האורחה אם למה ברברים לא מתגיירים? שואל, יש לו תשובה מעניינת על זה. בפרשת חיי שרה. הוא שואל, למה ברברים לא מתגיירים? איפה הניצוצות? איך הוא שואל? כן. לא משנה מה התשובה שלו כעת, זה נושא אחר. טוב, כן. בעצם כתוב פה שחוכמה יכולה להוכיח מה שהיא רוצה, השאלה מה היא מעמדה לפני זה? אז זה בדיוק, זה מה שמלך כוזר לא מצליח לקבל. אמר הכוזרי, וכי איזו הכרעה תתאחד במקום שיש מופת. הגיוני, מה אתה מקשקש לי? שזה תלוי אם הוא יווני, לא יווני ורולה. או שיש הוכחה או שאין הוכחה. אמר חבר, וכי נמצא מעולם מופת בשאלה זו. כלומר, יש שאלות שמצד האמת לא הוכיחו, לא לכאן ולא לשם. בריאת העולם לא ניתנת, לא להוכחה ולא לדחייה מבחינה לוגית. טוב, זה דבר שצריך לברר אותו, כי נחלקו בזה גדולי ישראל. אבל פה רבי יהודה הלוי והרמב״ם סוברים כדעתו של עמנואל קאנט, ששאלת קדמות העולם או בריאתו זה אנטינומיה של התבונה. דיינו, שאלה שבאופן מהותי לא ניתנת להכרעה אינטלקטואלית. שמה? כי יש לנו כלל. כשיש יהודי וגוי שאומרים אותו דבר, הנחת היסוד של האקדמיה, שהיהודי לקח מהגוי, לא יכול להיות הפוך. כי גם האקדמיה לא ייקח מהיהודי. זה קושיה טכנית. עד כאן להיום.